ערב טוב לעורך דין ומגשרת מעיין סבג, סגנית יושבת ראש ועדת משפחה בלשכת עורכי הדין בתל אביב. ערב טוב, ערב טוב. מה זה גישור משפחה בשבילך? וואו, גישור משפחה זה בעצם לדעת שאתה יכול להציל זוג הורים ומשפחה שלמה עם ילדים ממלחמות אינסופיות בבתי משפט, מהוצאות כספיות מטורפות, ובעצם להביא אותם לחיים שקטים ושלווים, גם אם הם מחליטים להיפרד. זאת אומרת, אפשר להיפרד יפה, את אומרת, או רומזת. לא רק אפשר, אלא בעיניי זה חובה, זה חובה למען הילדים, וגם אם זה לא מצליח, אבל יש חובה לנסות. זאת אומרת, צריך לעשות את המאמץ העילאי, לראות איך אפשר לסיים את זה יפה. בכל מחיר בעיניי. התכנסנו פה היום בשביל לדון באחד הגורמים הכי משמעותיים שיש עליו הכי הרבה מלחמות, למרות שכולם חושבים שהמלחמות הן על כסף, וזה בעצם המשמורת, משמורת של הילדים. אז בואו נתחיל מההגדרות, מה זה משמורת? משמורת זה בעצם מונח שמדבר על החזקה החוקית של הקטין. למי מההורים יש את החזקה החוקית? להיות עם הילד. זה בעצם מונח שהיום אין לו כל כך משמעות, כי היום יותר מתייחסים למושג אחריות הורית משותפת, או זמני שהות בין מי מההורים לבין מי מהילדים, אבל פעם זה היה מונח הרבה יותר מקובל, היו קובעים אצל מי המשמורת, בצורה ככה אבסולוטית, וזה בעצם מדבר על החזקה של הילד, מי מחזיק בילד בפועל. אז מה נשאר מהמשמעות הזאת בעצם של המשמורת? מה... היום לא נשאר הרבה, היום הרוח מדברת על אחריות הורית משותפת, על משמורת משותפת, על... כן, יש מקרים כמובן שמחליטים שהמשמורת תהיה אצל האמא או אצל האבא, אבל מה שיותר מקבל גושפנקה זה הזמני שהות בפועל. זאת אומרת, אם ניקח סנריו שיש שני הורים ששוהים עם הילד במתווה של משמורת משותפת, בין אם זה 6 לילות בשבועיים או 7 לילות בשבועיים, והמשמורת מוגדרת לאימא, אין לזה באמת שום משמעות, כי הזמני שהות הם חלוקים באופן שווה. אוקיי, אמרת על שבועיים, למה אנחנו מסתכלים בתקופה של שבועיים? בדרך כלל ככה מסתכלים על זה בפסיקה ובכלל, מוכנים זמני שירות במהלך של שבועיים, כי לפעמים הזמני שירות מתהפכים בין שבוע לשבוע, יש סוף שבוע שהילדים לנים אצל ההורים, ויש סוף שבוע שהם לא לנים אצל הילדים, אז לוקחים את זה בטווח של שבועיים, וככה בוחנים בעצם את הזמני השירות. אז אם אמרנו שמשמורת וזה מילה ארכאית, אז מה זה אחריות הורית? כאילו מה, זה מי אחראי? רגע, ויש גם אפוטרופסות, זה בכלל שני מושגים שונים או שזה אותו מושג? לא, אז אחריות הורית זה בעצם אחריות של כל הורי, זה ממש פשוטו כמשמעו. אחריות של כל הורי לדאוג לילדים, להיות איתם, לקחת אותם לחוגים, לבלות איתם, אחריות של כל הורי רגיל. אפוטרופסות זה מונח שהוא כבר משפטי לגמרי, זה הורים של ילדים מהווים אפוטרופוס טבעי שלהם עד לגיל 18, מאוד מאוד קשה לפסול אפוטרופסות, זאת אומרת שאחד מההורים לא ישמש כאפוטרופוס, זה במקרים מאוד מאוד נדירים, וזה לא משהו שקורה במשורה. באמת, זה מונחים שהם שונים, זה לגמרי מושג, אפוטרופסות זה לגמרי מושג משפטי הארדקור. יש אומרת... כמובן, כמו שאתה יודע, אנשים ששוללים מהם את האפוטרופסות וממנים להם אפוטרופסים חיצוניים לגוף, לרכוש, במצב פיזי, נפשי, בריאותי, כיוצא בזה. זאת אומרת, אחד ההורים יכול להיות אפוטרופוס, אבל עדיין הוא לא יהיה לו הסדרי ראייה? זה כזה מצב ייתכן? בוודאי. יש כאלה מקרים... מקרים שיש אי קשירות מסוימת לטפל בילד, אז האבא עדיין נמצא כאפוטרופוס, עדיין מחויבים להתקן אותו בדברים שקשורים לילד, אבל הוא לא יכול למשל לקבל החלטות על הילד מהותיות. אז קורה שבית משפט שם משמורת על האימא, וזה לא שהוא לא אפוטרופוס, זה לא שאי אפשר לפנות עליו, צריך חתימות שלו לרשום ילד בבית ספר, אם ילד צריך לקבל איזשהו טיפול רפואי, אז האבא חותם, אבל האחריות הכוללת היותר מלאה על חיי היום-יום היא בעצם אצל האמא. או הפוך, כן? יש גם מצבים שהאבא הוא זה שמגדל את הילדים, והאמא עדיין מוגדרת כאפוטרופסית, זה לא, אין עניין מגדרי פה. אוקיי, אז זה יכול, קודם כל זה יכול להיות גם האבא, גם האמא, ובעצם, תכלס בוחנים בעצם את הכישורים האמיתיים שלהם.
נכון. מה קורה כשיש חילוקי דעות? הרבה, אני פשוט קורא על זה בעיתונים, הרבה זוגות כחלק מהמלחמות שלהם, אומרים בעצם, הצד השני לא קשיר, הצד השני לא קשיר. טוב, נו, הוא חושב שהוא כן קשיר, או היא חושבת שהיא כן קשירה. מי יכול לקבוע מה זה קשיר? אז יש, באמת יש המון המון לפעמים מחלוקות על משמורת, מחלוקות שיכולות להימשך שנים בבתי משפט. מה שבית המשפט עושה לרוב זה ממנה מומחים חיצוניים מטעמו, זה מתחיל בדרך כלל בפקידות צעד בלשכת הרווחה, שהן באות ומגיעות ורואות את האינטראקציה בין מי מההורים לבין הילדים, בוחנות מול הבית ספר, בוחנות מול גורמי החינוך השונים, בין אם זה מורים פרטיים למשל, בוחנות ככה טוב טוב מי ההורי שיכול להיות טוב יותר עבור הילדים בכלים שיש להם, ולעיתים בפעמים אחרות ממנים מומחים, עושים מבחונים למסוגלות הורית, יש מכונים שלמים שמבצעים מבחונים שנוגעים לטובת הילד, ולבחון איפה נכון שהילד יהיה, אצל מי יהיה ההורי המשמורן, או כמה זמני שהות יקבעו בין מי מהצדדים לילד, וזה נבחן על פי אבחונים פסיכולוגיים, יש כל מיני סוגי אבחונים שהם מבצעים, ואז בית המשפט בעצם מקבל את חוות הדעת, או את התזכיר של פקידת הסעד, ולפי זה זה מסייע לו בעצם לקבל החלטות מהותיות על הקטינים. לא תמיד האבחונים או חוות הדעת הם ראה וקדש, יש מצבים שבאמת הם מגיעים לחקירות, גם המומחים, גם הפקידות סעד, לחקירות בבתי משפט, כדי לנסות ולשנות את מה שנכתב שם, או כדי להרער את השופט בכל מה שנכתב שם. לפעמים זה תופס ולפעמים לא, ולפעמים כן מקבלים את החוות דעת, זה נורא תלוי מקרה וסיטואציה, וזהו בגדול, אבל זה הכלים שיש היום לשופט, לא מעבר. אבל למה לא שואלים את האדם הכי חשוב בכל התהליך הזה, וזה את הילד? הילד. כן, הילד יודע מה טוב, לא בטוח, או שאולי לא? אז זהו, זו שאלה, גם כן שאלה גדולה. לפעמים זה תלוי בכמה דברים. קודם כל זה תלוי בגיל של הילד. כמה הילד הוא באמת בעל יכולת ורבלית, כמה הילד הוא באמת מסוגל להביע את מה שהוא רוצה באמת. לפעמים ילד אוהב את שני ההורים שלו, מה זה לפעמים? ילדים אוהבים את שני ההורים שלהם, אבל הם לפעמים חלוקים ופוחדים לאבד מי מההורים, אז לפעמים הם נשארים נאמנים להורה החלש יותר, והם נמצאים בקונפליקט נאמנויות. מה גם שיש תופעה שהיא נורא עלתה להעביר בשנים האחרונות, שמדברת על ניכור הורי, שיש ילדים שמוסתים על ידי מי מהצדדים, כנגד ההורה האחר, ואז הילד ברמה הפסיכולוגית ממש מוחק, לצערי, זו מילה קשה, אבל הוא ממש מוחק את ההורה השני מחייו. ולכן לבוא ילד ולשאול ילד שהוא מוסת או מנוכר מההורה השני, אם הוא רוצה להיות, אין סיכוי שתקבל תשובה אובייקטיבית ונכונה. הוא גם לא תמיד יודע מה זה לא תמיד, הם לא יודעים מה נכון להם. זה משהו שאפשר, זה כבר יותר מהעיתונות, אני שואל, אפשר להכריח ילד להיפגש עם אחד ההורים? בוודאי, לא רק שאפשר, אלא אפילו רצוי, לפחות בגילאים מסוימים. ככל שעוצרים את התופעה של ניכור ההורים מוקדם יותר, ככל שמזהים אותה בשלבים יותר מוקדמים, ככל שמערבים את הגורמים הנכונים בשלב מוקדם, אפשר בהחלט לעצור את זה, ויש אפילו חובה לחייב את הילד ללכת ולפגוש את אותו הורה, כדי לא להעמיק את התופעה. את מי אפשר לערב? יש היום, קודם כל, בבית משפט לענייני משפחה בתל אביב, יש שופט שיושב כשופט מוקד, השופט ארז שני, שהוא מתעסק בתיקי ניכור הורי, וכל המטרה של התיקים הללו זה בעצם, ככל שנפעל יותר מהר, ככה הסיכוי למזער את התופעה הוא עולה, הסיכויים פשוט עולים, כי לבתי המשפט, בגלל כל העומס, ובגלל המרבית התיקים, המון המון תיקים שמנהלים, לפעמים דברים נמשכים ונמשכים, והניכור הורי, ככל שהזמן עובר, קשה נורא להחזיר את הגלגל אחורה. אז המטרה של בעצם השופט מוגן, זה לעצור את זה בזמן, ואז מערבים מומחים שמתמחים בניכור הורי, מערבים את לשכות הרווחה, אפוטרופסים לדין, שבעצם בוחנים מה
עד כמה זה עמוק, איך אפשר לעצור את זה, לפעמים אפשר לעצור את זה באמצעות העברת משמורת, שאלו מקרים מאוד מאוד קיצוניים, לא בנקל בית משפט יורה על העברת משמורת, לפעמים עושים את זה באמצעות סנקציות כספיות, לפעמים כשאין ברירה אז מגישים תביעות לביטול מזונות למשל, כשמבינים שכבר אין אפשרות לחדש את הקשר, וזהו בגדול. זאת אומרת, מנסים להגיע למצב שלא ירצחת וגם ירשת. נכון. יש גם תביעות נסקיות, אגב, שלא הזכרתי, שלאחרונה ניתן באמת פסק דין שבית משפט, שמחייב אישה בניכור הורי בסך של 250 אלף שקל. על מה? על איזה סעיף? על בסיס ניכור הורי, על זה שהיא גרמה לניתוק בין ילד לאבא. ונעשו שם דברים חמורים שגרמו לבית המשפט להגיע לכלל מסקנה שנגרם נזק ממשי לאבא כתוצאה מכך, ומגיע לו ומגיע לאמא לחטוף סנקציה כספית. אבל אולי האבא או האמא, זה לא משנה כרגע, ההורה המנוכר, אולי הוא באמת לא ראוי. אני אתן לך דוגמה שהיא קצת, היא לא קיצונית, זה ממש לא קיצונית. כשפעם היו מדברים על, אני מדבר על תל אביב, כן? כי פה בצפון זה קצת שונה. שכל הצפונים לא יקפצו עליי. אם פעם בתל אביב היית אומרת שאחד ההורים משתמש בסמים, אז היה יכול להגיע לבית משפט ולסלק אותו בתור משמורן. היום, אם הוא לא עושה את זה ליד הילדים, אם הוא לא מאבד מכושר השיפוט שלו, השופט עוד יכול להגיד להורי השני, טוב, נו, אז מה, אתה רוצה שאני אתן לך גם? זאת אומרת, אני סתם צוחק, אני לא יודע אם הם משתמשים, זה לא ניסיון להשמיץ. כאילו, זה, דברים זזים כל הזמן, אז איך יודעים מה נכון היום? אז בוחנים כל מקרה לגופו. ברגע שמגיע מקרה עם טענות לניכור הורי, ברור שבית משפט אומר, טוב, אתה מנקר, בוא נעביר משמורת או בוא נבטל מזונות. זה דברים שעושים עם בדיקה מאוד מאוד מעמיקה, גם מבחינת, כמו שאמרתי, לשכות הרווחה, וגם עם מומחים שמתעסקים. אבל בבית משפט, סליחה, אני אגיד משפט שהוא קיצוני, אבל את יודעת שהוא נכון. בית משפט זה הצגה, ומי שמשחק אותה יותר טוב מנצח. וגם כשמחפשים את העובדות על ידי אנשים אובייקטיביים, הם לא תמיד הכי אובייקטיביים כי הם אנשים, לא, אני בכוונה זה בלי שמות מה שנקרא ובלי מקומות, כי הם אנשים ויש להם דעה, אז איך אפשר לדעת מה נכון טוב? אז רק באמצעות מומחים, זה לא מילה נגד מילה, אתה יכול להגיד הוא מנקר, היא יכולה לבוא ולהגיד אני לא מנקרת, הוא פשוט אבא רע, הוא לא עושה ככה והוא לא עושה ככה והוא לא עושה ככה, הדרך היחידה באמת לבדוק את זה, זה רק באמצעות מומחים שממנה בית משפט, שיתנו לבית המשפט תמונה אמיתית, על המצב של הילד, מה הסיבה שהוא מנוכר, למה זה הגיע למצב הזה, מתי זה הגיע למצב הזה, האם נעשו ניסיונות לשנות את המצב, זאת אומרת, לי היו המון המון מקרים שהגשנו תביעה לחידוש קשר למשל, שהיה נתק בין, היה לי מקרה שהיה נתק בין אבא לילד, והגשנו תביעה לחדש את הקשר בין האבא לילד, וכל מה שאבא ניסה במסגרת התביעה, כמו למשל להגיע למפגשים במרכז קשר, ולקנות לילד מתנות, ולהיות איתו, ולנסות, ולצאת כל פעם שהילד היה חוזר לאמא והיה חוזר אליו, זה כאילו הכל היה מתחיל מההתחלה. ואז לשכת הרווחה כתבה שבאמת אין שיתוף פעולה מצד האמא, או שהיא לא מגיעה למפגשים, היא לא מביאה את הילד למרכז קשר, או שהיא באמת, המילים שהיא מדברת כנגד האבא, הן מילים קשות, היא משמיעה באוזניו את כל הרע שקיים ביניהם, זאת אומרת, אפשר שיהיה רע מולו, אבל זה לא חייב לעבור דרך הילד, וכשהצלחנו להוכיח שבאמת היא עושה הכל כדי לתרפד את זה, אז בית משפט שם לב שבאמת מדובר פה בתופעה של ניכור הורי, זאת אומרת, זה לא טענה שנטענת באלמה, זה דברים שנבדקים ומבררים אותם, זה גם מאוד קשה, גם היה לנו תיק שבאמת הצלחנו להוכיח שמדובר בניכור הורי, ואפילו ניתנה החלטה להורות על העברת משמורת. אז גם פה זה לא היה פשוט. זה ממש קיצוני. זה ממש קיצוני, אין כמעט תיקים כאלה, וגם שזה קורה, גם לעשות את הסיטואציה הזו של להעביר משמורת, היא לא פשוטה, כי זה ממש לקחת ילד ולהעביר אותו בכוח. זאת אומרת, זה מצבים מאוד מאוד קשים, הנזקים הנפשיים שנגרמים לילדים הם מזעזעים באמת בכל קנה מידה, וזה תיקים שהם לא פשוטים, אבל
התופעה היא תופעה שחייבים להילחם בה, וחייבים לחדול ממנה, כי באמת הנזק שנגרם הוא עצום, ומגיע איזשהו שלב שזה אפילו לא בר תיקון. מה מביא בן אדם או אישה, זה לא משנה כרגע מי עושה את זה, לקום בבוקר ולפגוע בילדים שלו על ידי זה שהוא עושה את כל הסיפור הזה של ניכור הורי. אני יודע שלאנשים מונעים על ידי נקמה, ומי שהגירושים שלו הם בבית משפט ולא בגישור, עבר מלחמה קשה כי צריכים לנצח, אבל מה מביא אותם לעשות עוד צעד אחד קדימה? מי נותן להם את העצות האלה שהורסות משפחות ומזיקות לילדים דור ועוד דור ועוד דור? כאילו, ניסית פעם לבחון את זה? כאילו, יש איזה מחקר בנושא? תראה, אני המון מסתכלת ברשתות החברתיות, וככה רואה את הלך הרוח ברשת ומה קורה ולא פעם נתקלתי במצבים שאישה או גבר מעלים פוסט על המצוקה שלהם, על דברים שהם חווים כתוצאה מגירושים כושלים, וכל הרשת גואשת ורועשת, וכולם משתלחים שם, ותעיפי אותו, ותזריקי אותו, ותעשי לו ככה, ותערבי משטרות, וכשבן אדם נמצא במצוקה, וכשבן אדם נמצא במצב שבאמת הוא רוצה לנקום, הוא נורא נורא פגוע, אז ידו בכל, הוא עושה הכל כדי עכשיו לנצח את המלחמה הזו. וגם אגב, לא מעט קראתי פוסטים שלצערי, יש גם עורכי דין שלעיתים גורמים לרוח לחגוג מה שנקרא, ומביאים את זה למקומות לא יפים. קראתי כמה פוסטים כאלה של אנשים ששיתפו גם בעילום שם, שאמרו שזה ממש הוליכו אותם שולל מה שנקרא, והם לא צפו וכבר הם היו בתוך כל הכדור שלג הזה, והם גם לא ידעו איך לצאת ממנו. זה קיים חד משמעית, וזה כואב מאוד. זה ממש מדהים, כי אני מלווה עכשיו אישה בתהליך גירושים, שאני מלווה אותה בצד הכלכלי כמובן, שבעלה פתאום קם בבוקר ואמר לה שלום, מה שנקרא, הוא לא עזב את הבית, הם כרגע בתהליך, והיא כמובן היה לה שלב האבל, והיא נעלבה, והיא לא הבינה בכלל למה, כי הם לא רבו אף פעם, לא בצורה מטורפת, כן? ובאיזשהו שלב אבל היא תפסה את עצמה, כאילו, היא סיפרה לי את זה, כי אני לא נמצא בתהליך הרי, כן? אני לא שייך, אני בא בצד הכלכלי. והיא פתאום תפסה את עצמה, ואמרה, רגע, סטופ, לא עושים מלחמה, יש פה ילדים בדרך, כאילו. אני אומר, עכשיו, אני לא, באמת, אני לא יודע אם לשייך את זה להשכלה שלה או לחוכמת חיים שלה, אבל היא פתאום קלטה שאם היא תמשיך לריב, אז הילדים ייפגעו, כאילו, יכול להיות שהיא תנצח בעוד 5 שקלים או 50,000 או 500,000, יכול להיות, גם דרך אגב זה לא מובטח, אבל היא הבינה שהמשפחה תתפרק והילדים, יש שם 3 ילדים, אז 3 ילדים ייפגעו, כאילו, זה, אז אני אומר, כאילו, למה אין מישהו שעוצר את זה בשאר התהליכים, כאילו, הרי תמיד יש את החכם חכם לא במרכאות, חכם אמיתי, שרואה את זה מהצד. הזוג הוא לא, אין לי מי לדבר, בסדר? הם שניהם במלחמה. אבל אין אף פעם איזה חכם בצד שיעצור את זה? לא תמיד. אני יכולה להגיד לך שאני היום מנהלת תיק של זוג עם 4 ילדים, שהמצב שם הוא לא טוב. האבא עושה שימוש בסמים לא פשוטים, אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לפרטים, כי אסור לי גם, אבל ניסיתי בכל דרך להביא אותם לשולחן הגישור, ניסיתי בכל דרך לפנות אליו, הוא לא היה מיוצג, אז יכולתי לפנות אליו ברמה האישית ולדבר אליו, ולדבר על הנזק שנגרם לילדים, אם לא נסיים את זה יפה, זה כבר תיק ש... הגיע למשטרות וצווי הגנה, וניסיתי בכל כוחי, ואני יכולה להגיד לך שההפך, המשפחה שלו ואנשים שקרובים אליו, רק גורמים לו יותר לעשות דווקא ולא להיכנס להליך המסע ומתן. לא, תראה, זה אישה היא, איזה רעה היא, צריך לרמוס אותה, צריך ככה, צריך ככה, הם מונעים, זה ממש כמו מסך שחור כזה, שנכנס בך, ואתה לא רואה שום דבר. אתה רואה עכשיו איך אתה פוגע בה אחרי שהיא פגעה בך. היא עכשיו רוצה להתגרש, אין בעיה, לפני שאני אתן לה את הגט, אני אראה לה.
ואז נכנסים ללופ שממש ממש ממש קשה לצאת ממנו, כי אתה אומר, מה, אני עכשיו יהיה הפרייר, אני יהיה זה שעכשיו אתגמש, והם לא מבינים שבכל הסיפור הזה אין מנצחים. אין מנצחים. זו מלחמה שיש בה רק מפסידים, רק יש מפסידים יותר ויש מפסידים פחות. אין פה מנצח. הניצחון הוא זה שאתם לומדים לכבד האחד את השני, לסיים את זה יפה, להציל את הנפש של הילדים שלכם, לגמור עם זה, את זה עם כמה שפחות נזק. וזה הדרך הכי נכונה לנצח בה, לא במלחמות הבלתי נגמרות ועם הדיונים והשנים שאתה מבלה בין הערכאות השיפוטיות, אין בזה שום תועלת. אין ספק, אין ספק גם ש, וזה נקודה חשוב, שראיתי אותה, חוויתי אותה, מה שנקרא, מהצד עם חבר לעבודה לשעבר, כשהייתי שכיר, שההורי המנקר שוכח דבר אחד. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה עד שהילדים יוצאים מהבית. ובמקרה של אותו בחור, שעבד איתי, היה שם מלחמות, כולל שוטרים הביתה על אלימות, כל מיני דברים לא מקובלים אחרים. והילדים אפילו לא הזמינו את הסבא ואת הסבתא לבר מצווה שלהם, שזה היה אבסורד מטורף. אז בית האבא שלו הזמינו גם את הסבא ואת הסבתא, כי הם ההורים שלו, והוא צלצל לספר לי שבראש השנה, הם, מה זה כבר חידשו? הם חידשו את הקשר כבר לפני כמה שנים, אבל פשוט דיברנו במקרה לפני ראש השנה, אז הילדים שלו הלכו לסבא וסבתא, ולהביא להם פרחים וחג שמח וכדומה. כי באיזשהו שלב ירד להם הסימון, והם הבינו, מי הסית אותם, שזו הייתה הסתה. וזה עוד דבר שאותם הורים מסיתים לפעמים פספסים, שהילדים רואים הכל, גם כשהם קטנים, במקרה הזה הם היו כבר גדולים, 13 זה כבר הרבה, זה כבר בוגר, אבל הם רואים הכל. אז יש על משהו שהוא די, הוא לא בדיוק ניכור הורי, אבל הוא קשור לזה. מה קורה אם מורה לוקח את הילדים לחול ולא חוזר? או שהוא משאיר את הילדים בחול, כאילו, יש פה איזושהי הגנה, זה בכלל חוקי, מותר, יש מגבלה של זמן? זה, חוקי זה לא. יש בעצם את אמנת האג, החזרת חטופים, שבאה ואומרת שאם באמת הורה לוקח ילד ויוצא איתו את גבולות הארץ, ובעצם חוטף אותו, יש אפשרות מול מדינות שחתומות על אמנת האג, להורות על השבת הקטין לארץ, זה תביעות שמוגשות באמת בבית משפט, ובית משפט מברר כמובן את התביעה, זה דברים שגם קורים יחסית נורא מהר, ומחייבים אותו להשיב את הקטין לארץ. זאת אומרת, זה משהו שהוא בלתי חוקי בעליל, יש שם איזשהו עונש על כזה דבר שעושים? האמת שלא נתקלתי במצבים של עונש, של ענישה, אני לא יודעת לומר, אבל אני מניחה שזה סעד שבהחלט אפשר לבקש מבית משפט, זאת אומרת, סוג של סנקציה, גם לפעמים הבאות, שלא יקרה עוד מצב כזה. ובכלל, אני חושבת שאפשר גם למנוע את המצבים האלה, אפשר באמת להוציא צו עיכוב יציאה מהארץ לקטין, אם יש חשש כלשהו שהוא יפריח אותו, אם יש איזושהי אזרחות, מחול, או שיש משפחה, או עסקים בחול, מומלץ להוציא צו עיכוב יציאה מארץ לקטין. כמובן שאני לא אומרת עכשיו, אל תיתנו לו לנסוע עם האבא או עם האמא שלו, אני רק אומרת שזה יהיה בהסכמה ומתוך ידיעה, ושיודעים בדיוק לאן הילד נוסע ומתי הוא חוזר, ואולי בכפוף להעמדת ערובה, כדי להימנע ממצבים כאלה, מצבים שהם בהחלט לא נעימים ולא פשוטים. בשורה התחתונה, אני יודע שאת אמרת את זה כבר איזה 17 פעמים בחצי שעה האחרונה, את אומרת לי, זה אולי משהו שיש בו הישג רגעי, אבל זה לא משהו שאת ממליצה עליו ללקוחות שלך להשתמש בו. שמה? בנושא של ניכור הורי. אני אנטי בצורה גורפת ומוחלטת. אני חושבת שגם אם אתה מנצח במערכה, ואתה מצליח לנתק בין הקטין לבין מי מההורים, הנזק הנפשי שנגרם מהילד שלך זה משהו שהוא ילווה אותו עשרות שנים קדימה, והוא יצטרך לבלות בטיפולים הרבה מאוד שנים, בעצם גמרת לו את החיים, כאילו השגת אולי את מה שרצית להשיג, גמרת לילד שלך את החיים, חד משמעית. וכמו שאמרת מקודם, בהתחלה התחלת בזה שאמרת, אנחנו אולי, ההורים מתגרשים, אבל הילדים הם נשארים ילדים משותפים עוד הרבה זמן. לגמרי.
אני תמיד אומרת שגירושין זה בסך הכל חבילה שיכולה לשמש כל אחד מהצדדים כצידה לדרך. אפשר לקחת אותה בשתי ידיים, להתקדם הלאה, להמשיך את החיים, חיים לא נעצרים, וחבל לבזבז כל כך הרבה שנים מהחיים על מלחמות בלתי נגמרות שלא מובילות בסופו של דבר לכלום. למה? להרגשה טובה, ניצחתי. זה לא באמת ככה. אתה מגיע לסוף שאתה כבר שחוט, אתה עייף, אתה לא באמת נהנה מזה, זה בלוף. אתה לא יכול ליהנות ממשהו שנכנסת להליך משפטי עכשיו של 4 שנים, הוצאת 200,000 שקל, לא יודעת כמה כסף, המון המון כסף. כל המצב הנפשי של להתעסק מזה, בזה, בכל הסיפור הזה, ביום יום שלך, בלפגוש את העורכי דין, בלדבר איתם, בלגבש אסטרטגיות, במה נכון, מה נכון, בין דיונים, לתגובות, לבקשות, ותוך כדי הילדים באמצע, ורבים על כל דבר, והמתח הנפשי שאתה נמצא בו, איזה ניצחון זה? אז גם אם זכית בכספים מסוימים שהיית אמור לקבל, או גם אם זכית בעוד לנה עם הילד שלך, הגעת לסוף המרוץ, שכבר אין לך יותר כוח, ועם חור מטורף בכיס, אז למה? כן, לדעתי אנחנו לא נבין את זה אף פעם, כי אנחנו לא חושבים בצורה נקמנית, אבל זה כבר עניין של, אתה יודעת. תראה, אני לא אגיד לך, יש מקרים שאין ברירה וצריך להילחם, אבל גם את המלחמה צריך לדעת לנהל. גם את המלחמה צריך לדעת לעשות נכון, צריך לנהל אותה בצורה מסוימת, לא לשבור את כל ה... אנשים פשוט משתגעים, זה באמת ככה, זה כאילו, זה לא הכל או כלום. זה לא שחור ולבן, אפשר שגם יהיה אפור באמצע, אפשר לנהל את זה בצורה נכונה, חכמה, כמה שפחות נזק. גם אם אתה רב על רכוש למשל, אין לזה קשר לילדים. וגם אם אתה, זאת אומרת, צריך לדעת... ברור שיש קשר, אני רוצה שלילדים שלי יהיה הכי טוב, אני אומר את הטיעונים שכפי הנראה נאמרים על ידי הצד הנלחם. מה זה, אז אם יהיה לך עוד כמה אלפים בכיס, זה מה שיגרום לילדים שלך להיות מאושרים? אני לא בטוחה. לא, אבל אני אוכל לקנות אותם במתנות שהצד השני לא יכול לקנות. זה לא באמת עובד, ילדים הם הרבה יותר חכמים מאיתנו. ילדים זה עם שיודע בדיוק, הם מבינים בדיוק מה קורה על מי מההורים שלהם, תאמין לי, לא מתנות, זה פשוט לא עובד, זה לא עובד. ילד רוצה הורה מאושר, כשאתה מאושר, הילד שלך מאושר, כשאתה מקרין שטוב לך, לילד שלך טוב לו. גם אם אתה תגור בדירה יותר קטנה, עם קצת פחות מתנות בכל חודש. זה לא מה שיפגע בילד שלך, לעומת תהליך המשפטי שתנהל עכשיו, ויכנס אותך לכל הלופ הזה שבאמת יגרום לו נזק נפשי. כן, אין ספק, אבל כשאנשים נמצאים במלחמה זה קצת קשה לשכנע אותם. עורכת דין מגשנת מעיין סבג, הרבה הרבה תודה על הרעיון, נתת לנו הרבה ידע, חשפת אותנו להרבה נקודות למחשבה, כי אני חושב שהרעיון הזה מאוד חשוב לאלה שהם לפני המלחמה, כדי להבין שלא כדאי לעשות מלחמה, שהילדים שלהם ייפגעו. מסכימה לגמרי, תודה רבה על זמנך ועל הרעיון הזה. בכיף.